Civilii palestinieni evacuați din nordul fâșiei Gaza încă nu pot reveni acasă, a anunțat premierul israelian Benjamin Netanyahu. În același timp, oficialul a dat asigurări că nordul fâșiei Gaza nu va fi repopulat până când gruparea Hamas nu este distrusă. אנחנו ממשיכים במלחמה עד הסוף, עד לניצחון המוחלט, עד שנשיג את כל יעדינו. חיסול החמאס, השבת כל חטופינו, והבטחה שעזה לעולם לא תהווה עוד איום על ישראל. אנחנו נחזיר את הביטחון גם לדרום וגם לצפון. אף אחד לא יעצור אותנו. לא האג, לא ציר הרשע, ולא אף אחד אחר. חוק בינלאומי. והחוק הזה אומר דבר פשוט. אתה מוציא אוכלוסייה כדי להוציא אותה משטח לחימה שמסכן אותם, ואתה לא מחזיר אותם כל עוד הסכנה קיימת. הסכנה קיימת. יש לחימה נרחבת בצפון הרצועה. ואמרתי את זה גם למזכיר המדינה בלינקן. ואנחנו לא נחזיר תושבים שיש לחימה. זה המצב כרגע.